היי, אני נורית. אני מקדישה את התרגול הקצר שנעשה היום לימים האלה שאנחנו עוברים, עוברות, שבהם הגוף שלנו והנפש נמצאים, מגיבים למה שקורה מסביב, וזה יכול להתבטא גם באיזושהי נוקשות פיזית או בתזזיתיות, בקשיים בשינה, מחשבות לא פשוטות ביום יום, שזה אך טבעי, גם דריכות שמלווה אותנו לאורך היום, וגם בגדול אמורה לשמור עלינו, אבל כשזה נמשך לאורך הזמן, אז יש בזה גם משהו שמאוד מתיש את הגוף והנפש. והתרגול היום נועד ליצור איזשהו מרחב או איזשהו רווח, רגע לנשום, קצת לנוע בתנועה שיכולה גם לאזן וגם לייצר תנועה מיטיבה. ואנחנו נעשה אותה, את רובה על הגב. לא צריך ידע קודם ביוגה, לא צריך אביזרים, פשוט איזושהי פינה שקטה בבית שנעים ונוח לשכב עליה, אולי איזושהי כרית לראש, עם מי שצריכה לרפד לה את הגב התחתון או את אזור האגן, מוזמנת, ובואו תצטרפו אליי. נתחיל בלהישכב על הגב. כשכפות הרגליים מונחות לפני האגן, אני מסירה את המשקפיים כדי שגם העיניים והמצח יוכלו להרפות הרבה מהמתח. אנחנו צוברות באזור הפנים, צוואר, כתפיים, חלק ירגישו את זה בגב התחתון, בבטן, במפרקים. Okay, אז קחו לכם את הרגע הראשון להפנות את תשומת הלב פנימה אל הגוף, ורגע לברר מה קורה, איזה תחושות יש כרגע בגוף, איפה הן נמצאות. אני ממליצה לעשות את התרגול בעיניים פקוחות. Okay? אנחנו לא מנסים או מנסות להוריד את הדריכות מ-10 ל-0, אולי מ-10 ל-7, שש, זה כבר ייתן איזשהו מרווח נשימה. אז בואו נחוש את הגוף נוגע בקרקע, בשטיח, במזרון. נשים לב לנשימה כפי שהיא, בלי לנסות לשנות אותה. להיכן היא מגיעה, אולי נרגיש אותה יותר בחזה, אולי יותר באזור הבטן, צלעות. רק לשים לב. ונתחיל להרים את יד ימין מעבר לראש. אולי תגיע עד הרצפה, אולי קצת לפני, ונוריד. נרים את היד השמאלית מעבר לראש, קשובים לטווח התנועה שמתאפשר בגוף, ולהוריד. יד ימין עולה ומתחלפת עם היד השמאלית, כך שהתנועה קורית בו זמנית. אנחנו מקפידים על הסינכרון בין יד ימין ליד שמאל, וכשאנחנו עושים תנועה בסינכרון בין איברים, אנחנו מחזירים את עצמנו להיות ברגע הזה. בעצם החזרה לרגע הזה מסייעת לנו לווסת את מערכת העצבים, את המערכות השונות בתוך הגוף שמגיבות למצב של מערכת העצבים.
לפעם הבאה, שהיד השמאלית תהיה מעבר לראש, נוריד אותה, כך ששתי הידיים מונחות לצד הגוף. ועכשיו נרים את שתי הידיים ביחד מעבר לראש, כשאנחנו מניחים לגב להגיב לתנועה, לבטן, להתרומם לאזור הטבור, כמו להתנפח לעבר השמיים, וכשהידיים יורדות, בדיוק ההפך, הטבור שוקע לעבר האדמה, וגם המותנית נצמדת לרצפה. כשהידיים עולות, מתפנה רווח באזור שמתחת למותניים, בין המותניים והרצפה. כשהידיים יורדות, הרווח הזה מתבטל, ואפשר לחוש את הישבנים מעט מתנתקים מהרצפה. בואו נחזור על התנועה הזאתי, שבאופן טבעי מצטרפת לשאיפה כשהידיים עולות, ובעת הוצאת האוויר הידיים יורדות, והגב התחתון נצמד אל הקרקע. לוקחות אוויר, הידיים עולות, הרווח מתגלה באזור המותניים, מוציאות אוויר, הידיים יורדות, הבטן שוקעת והגב נצמד אל הרצפה. נעצור, נניח לגב, נניח לאגן, ואפשר בעדינות להתחיל לסובב את האגן וליצור מעין מעגלים קטנים על הקרקע, דרך התנועה של האגן. תנועה שמערסלת את האגן וגם את האיברים הפנימיים בתוך הבטן. אפשר לעשות אותה לאט, בעדינות, בלי למהר לשום מקום. ובואו נשנה את הכיוון ונצייר את המעגלים האלה בכיוון ההפוך. תוך כדי אפשר לברר מה קורה בגב התחתון היום, מה קורה בבטן, באגן. ואם אנחנו מזהות או מזהים איזושהי תחושה, נשים לב שהיא קיימת. לא למהר לבקר או לשפוט, רק לתת לה רגע של תשומת לב. ולהתמרכז חזרה אל האמצע, לעצור. לאסוף אלינו ברך ועוד ברך, לקרב מעט אל הבטן ולהרחיק. כשאנחנו מוציאים אוויר, המרפקים מתכופפים, הירכיים מתקרבים, מתקרבות אל הבטן. וכשאנחנו לוקחים אוויר, הרגליים מתרחקות, מתפנה מקום לבטן, להתמלא חזרה. הוצאת אוויר, הרגליים מתקרבות ואפילו קצת לוחצות בכוונה לבטן, כמו מסאז' עדין לבטן התחתונה. וכשהרגליים מתרחקות, מפנות חזרה מקום לבטן, לשחרר את הגב, ולעבור לתנועה מעגלית, שתי הברכיים ביחד מציירות את המעגלים האלה באוויר, שגם עושים נעים לגב התחתון. יש לנו שם רקמת חיבור גדולה, שנושאת בהרבה אומץ ביומיום, בעיקר אחרי ישיבה ממושכת, או שכיבה או כל מצב שאנחנו נמצאים בו ללא תנועה. אז הנה הזדמנות קצת לשחרר, וכמה מעגלים גם לכיוון ההפוך. ולחזור אל האמצע, ורגע להרים את הרגליים למעלה, לא צריך ליישר, לסובב קצת את הקרסוליים ואת כפות הרגליים סביב עצמן, ידיים תומכות או לא, לסובב גם לכיוון השני,
ובואו נעשה בכוונה פלקס חזק של כפות הרגליים, כאילו אנחנו רוצים להרחיק את כפות הרגליים כנגד התקרה, ונחזיק את זה קצת, את המתיחה הזו. ותוך כדי שאנחנו מחזיקים את המתיחה של כפות הרגליים, נראה אם אפשר לשחרר את הפנים, את הלסתות, שגם הן נוטות לשאת הרבה מהעומס, ולשחרר את כפות הרגליים, לשחרר את הרגליים, קצת לנער, לשקשק, ואולי משתחררת גם איזו הנחה, כל הנחה כזאת היא משחררת מתח כלוא בגוף. אז ניתן להנחות האלה להשתחרר ולצאת, זה חשוב. ונחזור ונתפוס את שתי הברכיים שלנו. וקצת נפתח רווח בין הברכיים ונתגלגל מעט ימינה ושמאלה באופן הזה. ואולי זה נעים ומדויק בדיוק כך. ואולי יש צורך להתגלגל קצת יותר ולהגיע עם האף עד לשטיח. או עד לרצפה. ועל הדרך לעשות עיסוי לעוד חלקים לאורך הגב ולאורך עמוד השדרה. כל אזור כזה שנלחץ כנגד האדמה אומר לנו עכשיו תודה. וכל הגוף וכל מערכת העצבים נהנית מהתנועה מהאוסלת החזרתית מצד לצד. ואפשר להישאר קצת בצד אחד. אולי זה נעים להישאר ככה בתנוחה עוברית, ואולי יותר נעים להיפתח עם היד בדיוק לצד השני, כך ששתי הידיים פרוסות ומנח של פיתול. המבט יכול לפנות אל התקרה ויכול לפנות אל הצד הנגדי, ובתוך הפיתול בואו נתרכז בנשימה שמגיעה עכשיו אל החזה, אל הבטן, אולי יותר בצד אחד. אפשר אפילו להניח יד על האזור שחווה עכשיו בצורה יותר ברורה את הנשימה. ולשים לב תוך כדי מה קורה בפנים עכשיו. בואו נעביר את הרגליים דרך האמצע, בדיוק לכיוון השני. אז מה שעשיתם, או עשיתם בצד אחד, תעשו בצד השני, אם זה תנוחה עוברית, ואם זה פיתול, תמיד נאזן בין שני הצדדים. נניח לאיברים לשקוע אל כוח הכבידה. ואולי נזהה איזה אזור עכשיו שמחזיק, מחזיק איזה מתח. מחזיק אולי איזה קושי. ואפשר לתת לזה רגע מקום, לתשומת הלב שלנו. ורק מעצם זה שאנחנו שמים לב, משהו מתחיל לנוע ולהשתנות. ולחזור למרכז, להניח שוב את כפות הרגליים על הקרקע, להשתרש עם שתי כפות הרגליים, להרגיש אותן נדחפות כנגד הקרקע, והאגן מתחיל להתרומם, ובעקבותיו חוליות הגב, עד שאנחנו מגיעים בערך לקו השכמות, ולרדת חוליה חוליה עד לעצם הזנב.
כשאתם מגיעים למטה, שחררו רגע את האגן ואת הגב, ושוב תרגישו את הרווח שמתגלה באזור המותנית. ובהוצאת אוויר, נניח לבטן, להתעדק מטה לכיוון הגב, לאזור התחתון של האגן להתרומם ראשון, ובעקבותיו חוליות הגב בזו אחר זו, להגיע אל הגשר הקטן, ולרדת חוליה אחרי חוליה, חזרה אל האדמה, לשחרר את האגן, להניח לו להתגלגל. ופעם אחרונה, למלא את הרווח שבין המותניים והאדמה, לחוש את הישבנים מתרוממים ראשונים, את הגב מתרומם בעקבות האגן, אפשר להגיע אל האזור של השכמות, להרגיש אותו נלחץ כנגד הקרקע יחד עם כפות הרגליים. גם כאן רגע לתת ללחיצה הזאת להיות מורגשת עמוק בתוך האזור של השכמות, הגב העליון. ולרדת, תוך שאנחנו מרגישים חוליה ועוד חוליה נוגעת בקרקע. בואו נסיים את החלק הזה בחיבוק של הברכיים אלינו. נביא את היד השמאלית אל הברך הימנית ואת היד הימנית לברך השמאלית. אני רגע אעבור את זה, קצת אסתובב כדי שיותר ברור מה אני עושה. אז אנחנו מניחים את הידיים בהצלבה לברכיים ומניחים לברכיים להיפתח בתוך הגבולות שהידיים יוצרות. נזמין את מפרקי הירך להרפות ואת הבטן להתמלא ולהתרוקן לאט לאט. עוד נשימה אחת. ועכשיו להחליף את ההצלבה. היד שהייתה למטה עוברת להיות היד העליונה. ואנחנו שוב פותחים את הברכיים לצדדים. יכול להיות שזה ירגיש אחרת עכשיו, בגלל הגוף שלנו שהוא לא ממש סימטרי. ושוב אנחנו נושמים עמוק, מזמינים עוד ועוד דברים להרפות בתוך המסגרת הזו שיצרנו. נשאר ככה לעוד נשימה או שתיים. אם יש חשק קצת להוסיף תנועה וניעור או נענוע של הגוף, אתם מוזמנים. ולסיום, לשקשק את האיברים באוויר, לנער לנער. אפשר גם להוסיף איזשהו צליל. ולפרוס את האיברים כמו כוכב על הקרקע. ולתת להם להתמסר ל... רצפה אל המזרון, לרגע להניח לכל ההחזקות, לכל המתח. לראות איך זה מרגיש, האם זה אפשרי עכשיו, וגם אם לא, לקבל את מה שיש, את מה שהגוף והנפש יכולים עכשיו. ומכאן אני מזמינה אתכם לבוא לתנוחת הפרפר, כפות הרגליים כף לכף,
זו אפשרות אחת. אפשר גם לשים תמיכות, איזה שתי קריות, מתחת למפרקי הירך, מי שמרגיש שזה לא נעים במפרק או שיש פה איזה צביטה. ואפשר גם לשלב את הרגליים, כמו ישיבה מזרחית, רק בשכיבה על הגב, להניח את הידיים באזור של הבטן התחתונה, ליצור מעין מעוין במודרה של האדמה, בין הטבור לעצמות הפוביס, כשהעמות מונחות על הקרקע והכתפיים רחוקות מהאוזניים. ולשים לב לנשימה שמתבטאת עכשיו בבטן. נחוש איך הבטן עולה עם הכנסת האוויר ושוקעת עם הוצאת האוויר. עולה עם הכנסת האוויר ושוקעת עם הוצאת האוויר. העיניים עדיין פקוחות, מיוצבות על איזושהי נקודה בתקרה. אנחנו ממשיכים לשים לב לנשימה. ובואו נעלה חצי קומה עם הנשימה לאזור של הצלעות שעוטפות את בית החזה. אוקיי, אז יש לנו כאן את הצלעות התחתונות. אנחנו ננסה להרגיש אותם עם כפות הידיים, עם האצבעות. אפשר להרחיק קצת את המרפקים לצדדים כדי שלא יהיה מתח בזרועות. ואפילו קצת ללחוץ את הצלעות לכיוון הגוף, כדי להזמין את הנשימה להרחיב אותן ולהרחיק אותן חזרה החוצה. אז בכל שאיפה, הנשימה כמו עודפת את הידיים לצדדים, ובכל נשיפה הצלעות קצת מתכנסות פנימה. וכפות הידיים מפעילות לחץ עדין, בעיקר בשאיפה. הצלעות מתרחבות כנגד הידיים, ובנשיפה מרפות לעבר המרכז. הנשימה הזאת של הצלעות גם מאוד יכולה להרגיע ולהקל בימים כאלה. בעצם אנחנו יוצרים תנועה מאוד אפקטיבית של השרעפת שעושה עיסוי לאיברים הפנימיים וגם למערכת העצבים, לעצב הווגוס. יופי, בואו נחליף את הסידור של הרגליים, אם הרגליים שלכם היו שלובות. ועם כפות הידיים אפשר קצת לעשות את אזור הרקות. אני אראה את זה בישיבה אולי כדי שתראו יותר מה אני עושה. אוקיי, אני נעזרת בשלוש אצבעות, קצת מסאז' לאזור הזה של צידי המצח. גם זה מאוד עוזר להרגיע את מערכת העצבים. ומי שנוטה לנעול לסתות בימים האלה, שזה תופעה שאני שומעת עליה הרבה, אז הנה הזדמנות קצת לשחרר את זה, לרכך את האזור הזה שננעל. אפשר קצת להוסיף לעיסות, לרדת עם האצבעות למטה. כל מקום לעשות כמה מעגלים כאלה, כמה סיבובים. ואפשר לתפוס באזור הסנטר, הגודלים מתחת לסנטר, האצבעות מעל, וכמו קצת לצבות את האזור הזה מלמטה לכיוון האוזניים. אנחנו מגיעים לאוזניים, קצת מעגלים עדינים של הגודלים בשקע הזה שמתחת לאוזן. קצת
קצת לנשוך את הלשון שלנו בעדינות, באזור האחורי שלה, לבלוע רוק, גם זה יכול להרגיע את מערכת העצבים. הגודלים מתחת לגבות, לוחצים קצת פנימה ומעלה, ומושכים החוצה. למצוא את הנקודה שזה נעים, קצת להישאר בה. וגם את הגבות, כמו לצבות בעדינות, עם הכיוון של השערה. ובין אם אתם בשכיבה או בישיבה, לשחרר את הידיים. להזמין את הגוף להרפות. לא עוד כמה נשימות. שימו לב לרגע הזה, איך אתם מסיימים את התרגול. מה שלומכם עכשיו? קחו לכם את הרגע האחרון, להניח יד על הלב ויד על הבטן, ולסמן לעצמכם רגע אחד שהיה היום או שהיה השבוע, שהיה בו משהו ממלא, שהיה בו משהו מאיר, באלף, משמח, מחמם את הלב עבורכם. רגע להיות עם הרגע הזה, לצרוב אותו בגוף, בזיכרון של הגוף. כמעין עוגן שאפשר לשוב אליו בעת הצורך. אולי אפילו זה רגע מתוך התרגול, שהיה בו משהו מאוד נעים, מאוד נכון, שאפשר לחזור אליו, באמצעות תנועה או אפילו בדמיון. אנחנו נסיים כאן עם הזמנה שלי אליכם, לחזור על התרגול הזה, אפילו פעם ביום, כדי לתת לעצמכם את הרווח, את המרחב, לויסות בתוך התקופה הזו. הגוף והנפש כל כך זקוקים לזה, כדי להמשיך. נמסטה.